שלום חברים, ברוכים הבאים לגיימי. התכנסנו היום לדבר עם אנשים על משחק מיוחד בשם קרונו טריגר. איתי שמואל מקונן, the one and only from Big Game Suru. טוב, בואו נדבר על הדבר הכי חשוב במשחקי RPGs, שזה העלילה. בכללי, כאילו, למי שלא יודע, קרונו טריגר זה סוג של חזרה לעתיד, האפיק דארק פיין פנטזי גיים. חזרה לעתיד הסרט האהוב עליי, אז כמובן שישר נדלקתי חזק. זה מתחיל בקרונו וחברה טובה שלו לוקה, שהיא מדענית. הולכים לפסטיבל, פוגשים שם בחורה בשם מרלי, והיא כזה מתחברת עם קרונו, נדלקים קצת אחד על השנייה, ולוקה, החברה המדענית של קרונו, מראה מכונה שהיא המציאה. ברמה העקרונית מן מכונת טלפורט. כשמרלי, הבחורה שהם הכירו שם, נכנסת למכונה בשביל להדגים מול הקהל, קורה משהו הזוי והיא נעלמת. אנחנו למעשה מגלים שהיא עברה אחורה בזמן, ואנחנו צריכים לנסוע 400 שנים אחורה אם אני לא טועה, בשביל ללכת להציל אותה, ובפועל אנחנו נמצאים בעיר שלנו, רק שהכל שונה, מאוד ימי הביניים, ואנחנו גם מגלים שם שלמעשה בתקופה הזאת יש נסיכה, ancestor של מרלי, ומה קרה איתה? תזכיר לי. הם מנסים להחזיר את מרלי חזרה לשנת 1000 לספירה, אבל נעלמת מהעיניים שלהם. למי שמכיר יש כאילו מונח שנקרא Grandfather Paradox. מבינים שמשהו פה לא בסדר, וכאילו עשו איזשהו משהו רע עם הטיימליין הזה, וזה גם השלב שבו הם פוגשים את פרוג, שהוא עוד דמות נהדרת מהמשחק, שהוא אביר שהפך לצפרדע, שהוא מאוד נאמן לממלכה, הוא גם מבחינתי הדמות עם העיצוב הכי חזק מהקאסט. עיצוב נהדר לדמות הזאת, באמת. עיצוב נהדר לדמות הזאת. ואז אתם יוצאים יחד איתו כדי להציל את המלכה. עכשיו ברגע שאתם מצילים את המלכה, חוזרים לטירה, הם מאשימים אותם בזה שהם חטפו את המלכה בעצם, ומכניסים אותם לכלא. אתה מתחיל את המשחק באיזה גישה כזאת, הפי, חוזר לעבר, נחמד, מגניב, פתאום באמת זורקים אותך לכלא שם, ומעלילים עליך עלילה. שים לחזור להווה, ופתאום, בום. במקום לעבור חזרה לתקופה שלהם, הם נמצאים במקום קודר, מפחיד, והגענו לאיזה שנה בעתיד? 2300? כאילו, השנה שהיינו מתים שבחזרה לעתיד יגיעו אליה. כאילו, זה לא עתיד קרוב חמוד, זה עתיד רחוק, אפל, מוטציות בכל מקום ורובוטים מקולקלים. העלילה המפותטת מביאה אותנו ל-end of time, לאזור שהוא מנותק מהזמן. סמטה עם ברנש מסתורי קלאסי מתחת לנורת רחוב, ושם בהמשך נחנה גם את המכונת זמן שלנו. דיברנו קודם על זה שאנחנו מגיעים לעתיד, ועתיד קודר, ועתיד ממש מאפן, וכל העולם הרוס, ויש מוטציות בכל מקום, ולא מבינים למה. ואנחנו מגלים שמשהו כמו 400 שנה לפני, פחות או יותר בשנת 1999, יצור בשם לאבוס, מתעורר פתאום. הרעש המשחק הוא באמת איזה מגה מוטציה טיים טראבלר שאוכל את הזמנים ומאיים לחלוטין למחוק את הזמן ואת ההיסטוריה של כל העולם. נעתי יצור נורא, פויאלה, כאילו באמת על הפנים. מייג'ר פויאלה. כל הרעיון בסיפור הוא שלא משנה מה אתם עושים, לא משנה באיזה עולם אתם תהיו, באיזה זמן אתם תהיו, עם מי אתם תדברו, נגד מי תלחמו. המטרה היא אחת. אתם מנסים לנצח את לאבוס. ולמצוא אוצרות. זה נפלא לראות משחק. כן, סבבה, למצוא אוצרות, אבל זה אנחנו, זה השחקן. קרונו והחברים שלו מנסים לעצור את לאבוס. הרבה משחקים כיום לפחות, כשהם מספרים סיפור, לפעמים כאילו אם אתם עושים סייד קווסטים, או מנסים ללכת לאיזשהו מקום אחר במפה, יכולים רגע לאבד את הסיבה של למה אתם עושים את הכל מלכתחילה. אני לא יודע מה העלילה שאף ווסטרן RPG כולל The Witcher. אני באמת, תוך 5 דקות מתחילת המשחק, אני לא יכול לא להעביר את הטקסטים. משחקים הם רצו שתתעניין בעלילה, באמת רצו. בקיצור, לקרונו טריגר יש עלילה אפיק לחלוטין. יש שני רגעים מ-RPGs מתקופת הסופר נינטנדו שאני בחיים לא אשכח. אחד מהם זה שאנחנו עוברים בקרונו טריגר לעתיד, והקטע השני זה הסצנה של האופרה בפיינל פנטזי 7.
6. אמרתי לעצמי, בוא'נה, איזה כיף שאני גיימר. אי אפשר להסביר את הדברים האלה לנאם גיימרס. איך הם מפספסים את הרגעים של אושר מטורף, כיתה בתוך איזו הרפתקה אפיק ששום סרט ושום ספר אפילו לא יכול לגרום לך להרגיש ככה בפנים. 3 אגדות התאחדו לייצר משחק. סקגוצ'י, הנשיא של סקוואר, הגאון גם מאחורי פיינל פנטזי, קירה טוריאמה, המעצב דמויות, מגה אגדה בתחום המנגה, וגם היה יוג'י הורי? כן, יוג'י הורי, בדיוק. והוא מלחין בשם מיצודה. סאונדטרקים אגדיים פשוט. אני מרגיש כאילו לא כתבו סאונדטרקים טובים למשחקים כבר איזה 15 שנים. אולי זה רק אני בגלל שאני איש זקן ומסריח. בכל מקרה הרבה כישרונות הלכו ביחד ויצרו משחק, ולמה אנחנו זוכרים אותו עד היום? כדי להבין רגע מה קרונו טריגר עשה לכל הז'אנר הזה ולגיימינג באופן כללי. חשוב שנייה להבין איך היו נראים משחקי JRPG דאז. איכשהו עם הזמן אנשים התחילו לפחד מ-JRPGs. JRPGs, לפחות הז'אנר כמו שאני ואתה מכירים אותו, כל הפיינל פנטזים הישנים, קרונו טריגר, משחקי פנטזי סטאר למי שמכיר מהצופים. זה ז'אנר שהוא מאוד מאוד ארכאי, מאוד ישן. אתה הולך במפה שאין בה אויבים בכלל כדי לחסוך כוח עיבוד. פתאום יש לך פלאשים על המסך. בדיוק, יש לך כזה... זה היה Earthbound אם אני לא טועה. אתם נכנסים לקרב, יש לכם תפריט, אתם בוחרים מתקפה, כל דמות עושה משהו בתור שלה. קרונו טריגר ויתר על כל הקונספט של random battles. אתה פתאום מזכיר לי את זה ואני נזכר בהתרגשות מזה. מה, אני יכול להחליט אם זה קורה או לא לפחד מכל בלוק של דשא? הרבה מאוד זמן עבר מאז שהתחלתי משחק שאשכרה רוצה לספר לך איזה סיפור גרנדיוזי כזה, אפיק, ווסטרן RPGs נגיד, בדרך כלל כזה יותר באמת open world. הסיפור בהם הוא גם גרנדיוזי, אבל זה לא כמו שכאילו אתה קורא ספר עכשיו, אתה עובר בין דפים של הספר, כמו ש-JRPG עושה לך, שאתה עובר בין עולמות, פוגש אנשים, זאת אומרת, גם משחקים שהם ספציפית הולכים לשבלונה של JRPGs, או הולכו יותר לכיוון של אקשן, כמו פיינל פנטזי 15. שהוא גם אגב מאוד open world. כן, הוא קיבל הרבה מאוד אלמנטים מערביים, כדי שהוא ידבר אל הקהל המערבי, יותר מאשר אל הקהל היפני, שיותר מתחבר לסגנון של דרגון קווסט, לדוגמה. בצעירותי, איכשהו הרגשתי ש-I'm a Final Fantasy guy ודרגון קווסט, אפילו בוא נגיד לצופים דבר כזה. פעם שני ענקיות RPGs, אחת נקרא Square, השנייה נקרא Enix, אוהבים בדם, מעריצים של אחת, לא אוהבים את השנייה והפוך, ואתם מכירים אותם היום בשם Square Enix. Square הם אלה שהובילו את כל העניין הזה של סטורי טלינג במשחקי וידאו, גם מבחינה של עלילה וגם מבחינה של סינמטיות. בואו נתייחס באמת לעובדה שלפני כמה ימים היה לסופר נינטנדו האגדי יום הולדת, והגיע הזמן לאיזו שאלה רגישה שמונה. איך שיחקת פעם ראשונה את קרונו טריגר? חבר טוב הביא לי סוג של כזה דיסק צרוב עם איזה 100-150 משחקי סופר נינטנדו יחד עם אימולטור של נינטנדו. התחלתי לעבור עליהם פשוט לפי ה-ABC, והגעתי בשיא לקרונו טריגר. תחשוב על זה שעד אז כאילו שחקתי משחקים כמו סוניק דה הדג'הוג, משחקי פלטפורמה, משחקי אקשן, אבל קרונו טריגר היה הדבר הראשון שבאמת הימם אותי כגיימר. שחקתי באמיולטור, למרות שהיה לי סופר נינטנדו עם כל המשחקים. קניתי סופר נינטנדו עם אריזת דונקי קונג מיוחדת, אבל לא ראיתי בחיים את קרונו טריגר לזה. אחרי זה קניתי בפלייסטיישן, אני קניתי את זה לג'יט, אז מותר לי לכן להגיד את זה. ואותך לוקחים לקן. אני קניתי את זה על ה-DS, הכל טוב, הכל טוב. זה אפילו יותר טוב. איפה שהיה אפשר קניתי אחר כך. אני חושב שמשהו במדיה ריגש אותי כמו המשחק הזה. עד היום, לפי דעתי, סיפור הטיים טראבל הכי טוב שהיה אי פעם. אני באמת לא חושב שכאילו... שהיה או יהיה משחק כזה. באותה תקופה היה תוכנה שנקראת RPG Maker. כל כך הייתי מוקסם מקרונו ופיינל פנטזי, שאני אומר לך, הדבר הראשון שאי פעם עשיתי באינטרנט עד לגיימי לאחרונה, היה לי אתר RPG Land, הייתי עושה משחקים ב-RPG Maker, כולם בהשראת קרונו טריגר ופיינל פנטזי, הייתי מצייר את העיצובי דמויות, והרוב זה סאונדטרק של מיצודה, זה היה כיף. ותגיד לי, איפה היית מדרג אותו בטופ RPGs שלך? מקום ראשון. מקום ראשון? אני לא צוחק, כאילו, זה באמת השאלה הכי קלה ששואלים אותי. זאת אומרת, אם אני צריך לדרג את ה-JRPGs, או ה-RPGs האמת, האהובים עליי כל הזמנים, זה תמיד יהיה מקום ראשון. אני לא חושב שיהיה משהו שבא וידיח אותו. אי פעם, לא סתם לצוות המפתח, קראו לו הדרים טים, לא סתם. הם עשו פה משהו מיוחד.
אני חושב שיקח הרבה זמן שמישהו יצליח להתעלות עליו. יש משחקים שעשו דברים מסוימים יותר טוב, הבטל סיסטם של פיינל פנטזי 6 אפילו מבחינתי היה יותר מפותח, או אם זה העלילה ריאליסטית ומרגשת של פיינל פנטזי 7, מה שיפה בקרונו טריגר שהוא באמת כמין מכלול, יש לך משחק עם עלילה אפיק, קצב ממש טוב, הוא כל הזמן רץ קדימה, אתה נשאב לזה, יש דמויות מגניבות, משחק מאוד אקשני. ואגב, הוא די המציא את הניו גיים פלוס. לא, אני אתקן אותך, זה לא די המציא, הוא המציא את הקונספט. סופים אלטרנטיביים, היה פה איזה כמה וכמה סופים למשחק הזה. זה גם לא זכור לי שהיה דבר כזה. לא היה דבר כזה, היה כאילו, אתה יודע, בקטנה, כל מיני משחקים שאם סיימת אותם בזמן מסוים, על רמה מסוימת, הם קיבלו סוף שונה, אבל פה זה היה ממש כאילו עניין של... תעשה את ה-X דברים האלה שונה, תקבל סוף אחד. אני מספלר משהו. השם המשחק, או על שם חפץ, הקרונו טריגר, שהוא מיסאבל, ומחליט את הגורל של כל העולם למעשה. הגיבור יכול כן או לא לחיות בסוף המשחק. פעם הראשונה שסיימתי את המשחק היה בלי זה. אני לא מבין איך אני לא פספסתי את זה. היית יותר חכם ממני כנראה. לא, אני פשוט כנראה חקרתי באובססיביות המוגזמת שלי. אני סורק כל מקום, אני רואה שאין שם כלום, אני סורק שוב. קיבלנו לאחרונה את פיינל פנטזי 7 רימייק, שאני אומר לך בכנות, זה היה חלום שלי. זה היה דוגרי חלום שלי שיעשו לזה רימייק, בגלל כמה שאהבתי את המשחק וכמה שהוא נראה נוראי. פיינל פנטזי 7 בקושי הזדקן טוב בתקופה שהוא יצא. אני חושב שיש מצב שנקבל רימייק לקרונו? אני יכול רק לקוות, אני באמת יכול רק לקוות. אני פשוט רוצה לראות את זה עוד פעם. אני רוצה לראות את המשחק הזה מגיע לכל מיני חבר'ה צעירים שלא יצא להם לגעת ולשחק בו עד היום. גם אם לא, אני בסדר עם זה. פשוט תלכו לשחק קרונו טריגר, זה נמצא בסטים, זה נמצא במובייל. כן קיבלנו דבר אחד, סוג של משחק המשך, יש את קרונו קרוס. המשחק היה לו כאילו סיפור שונה לחלוטין, והוסיף עוד מלא אלמנטים של מעבר בין ממדים, והקטע עם קרונו קרוס זה שבהתחלה אתה מתחיל לשחק את המשחק ואתה חושב שזה משחק שונה לחלוטין, ואז אתה מתחיל לפגוש את הדמויות מקרונו טריגר, ומדברות איתך, והשמות אתה רואה שזה אותם שמות. אני אגיד לך את האמת, המשחק הזה נכנס לי ללב. יכול להיות שזה פשוט הפסקול שלו, שהיה כאילו... פסקול, זה החלק... עזוב, אני מכיר את הפסקול של קרוס בעל פה, זה מצודה או אגדה, אין אפס. זינוגר שיחקת אגב? כן, בטח. זה משחק שהוא טלטל אותי באותה תקופה. קרונו קרוס אגב היה נראה מדהים, היה נראה יפה. לזמנו כן. אהבתי הרבה דברים בו, אבל מה שאתה דיברת מקודם, על קרונו טריגר, על העלילה, הברורה, הממוקדת, זה כל כך לא מה שהיה פה. כשסיימת את המשחק לא הבנתי על מה. אבל איזה FMV פתיחה. בסופו של דבר הוא מרגש. איזה FMV פתיחה. הפתיח מצוין. מקווה שנקבל איזה רימייק. אם בחזים באיזה E3 על רימייק לאחד מהשני המשחקים האלה, אני לג'יט בוכה. לג'יט. אפילו לא כזה טירי אייז, באמת, אני ליטרלי בוכה. אחד מהסיבות הרבות למה פלייסטיישן 4 knocked it out of the park זה כי על ההתחלה באירוע ההכרזות הראשון שלו הם הראו את פיינל פנטזי 7 רימייק שאומנם יצא שנים רבות אחרי זה, אבל הם אמרו אנחנו יודעים להגשים לאנשים חלומות. בתכל'ס סקוואר אחרי הסופר נינטנדו די כזה נפרדו דרכם נינטנדו. אמנם יצאו גם משחקים מסוימים של פיינל פנטזי לאקסבוקס, אבל הסדרה הראשית והמשחקים הכי אהובים יצאו לסופר נינטנדו ולסוני פלייסטיישן. אז מי יודע, לגיימי יש יום הולדת שנתיים. איך הזמן עובר? יש לך משהו לאחל לערוץ? אני הייתי עם הערוץ הזה מההתחלה, ושנתיים אחר כך לראות אתכם מגיעים לאן שהגעתם עם כל המימס והקהילה שהצלחתם לפתח והסרטונים הנהדרים. אני רק מאחל שתמשיכו ככה. אני חייב לציין שאני צפיתי בכל הפרקים שלכם של משחקי העשור והמשחקים הכי טובים. חיכיתי לנקודה שבה אני אוכל לבוא ולהגיד לכם חבר'ה, בואו נדבר על קרונו טריגר. וזהו, אני אוהב אותך, אני אוהב את אביה, למרות שהוא בוגד בערוץ, אז הוא בוגד גדול. אשמתו תמיד נמצאת בליבנו. אביה, אשמתך, תמיד. אשמת אביה לנצח. וחולה עליך שמואל, תודה רבה שבאת. יש לנו עוד הרבה מאוד משחקים לדבר עליהם, וגם שהצופים יכתבו, אתם אוהבים את הסטייל הזה של שיחה רגשית על משחקים שחייבים לדבר עליהם? כתבו לנו בתגובות, לא לשכוח, קחו גם ב-V-Games, האתר האגדי. ביי חברים. ביי. ביי סלו.